לפתור את הסיבוך העצום ביחסי ישראל והפלסטינים אפשר לתמצת בנוסחה קצרה אחת. אם לפלסטינים לא יהיה בית, גם לישראלים לא יהיה בית. וגם ההפך הוא נכון. אם ישראל לא תהיה בית, גם פלסטין לא תהיה בית. יש לי 2 נכדות, בנות 6 ו3. נחמדות, ככה יצא. בשבילן ישראל היא דבר מובן מאליו. מובן להן מאליו שיש לנו מדינה, שיש כבישים, שיש בתי ספר, בתי חולים, יש מחשב בגן, יש שפה עברית חיה ועשירה. אני שייך לדור שבו דבר מכל אלה לא היה מובן מאליו. מהמקום הזה אני מדבר. מהמקום השביר שזוכר היטב את הפחד הקיומי, וגם את התקווה העזה שהנה באמת סוף סוף הגענו הביתה. אבל כשישראל כובשת ומדכאת עם אחר במשך 51 שנה, ויוצרת בשטחי הכיבוש מציאות של אפרטהייד, היא נעשית הרבה פחות בית. וכששר הביטחון ליברמן מחליט למנוע מפלסטינים שוחרי שלום להגיע למפגש כמו זה שלנו, ישראל היא פחות בית. וכשצלפים ישראלים הורגים עשרות מפגינים פלסטינים, רובם אזרחים, ישראל בשבילי היא פחות בית. וכשממשלת ישראל מנסה לקמבן עסקאות מפוקפקות באוגנדה וברואנדה, ומוכנה לסכן את חייהם של אלפי מבקשי מקלט, לגרש אותם אל הלא נודע ואולי אפילו אל מותם, היא בעיניי פחות בית. וכשראש הממשלה משמיץ ומסית נגד הארגונים שדואגים לזכויות האדם, וכשהוא מחפש דרכים לחוקק חוקים עוקפי בג"ץ, וכשיש ערעור מתמיד של הדמוקרטיה ושל בית המשפט, ישראל נעשית עוד פחות בית לכולם.